היי, כאן עירית מסטודיו מלכי שוורט, והיום אנחנו נדגים שלוש דרכים שאפשר בהן לסרוג על גבי עיני שרשרת. בואו נראה רגע מה מבנה עין השרשרת שלנו. לכל עין יש את החלק הימני שלה, השמאלי שלה ואת החוט שבה באמצע. אנחנו בשלב הראשון נסרוג חצי העמודים רק לחלק האחורי של כל אחת מהעיניים. ניקח חוט בצבע אחר כדי לבצע את ההדגמה הזו. ואני אתחיל עם סליפנוט שיהיה לי יותר קל, כך שמלכתחילה התפרים שלנו ייראו כמו תפרים אמיתיים ולא נצטרך עיני שרשרת. אז אני נכנסת לחלק האחורי של העין הימנית וסורגת שם חצי עמוד. העין העוקבת היא זו, שוב רק החלק האחורי שלה, וזו הבאה אחריה, וככה אנחנו נמשיך עד שנסיים. אני כבר מנצלת את העובדה שאני סורקת ומחביאה את החוט שנשאר לנו מהחוט החדש איתו התחלנו לסרוג תוך כדי הסריגה. בואו נראה מה קיבלנו. יש לנו כאן 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 חצי עמודים שסרגנו על גבי העין האחורית של עין השרשרת. כתוצאה מזה נותרו לנו עבור כל עין שני חוטים. החלק הימני, אם אני אסתכל על העיניים שוב בצורה כזו, החלק השמאלי הוא זה שנוצל. אז נשאר לנו החלק הימני או התחתון ו... החלק שבתווך. אז זו אופציה אחת. נגזור על התחות ונדגים אופציה שנייה. בשיטה השנייה אנחנו נסרוג תחת שני חוטים. זאת אומרת שבכל פעם יהיו לנו שני חוטים שעליהם אנחנו נסרוג וחוט בודד שישאר חופשי. שני חוטים שיוסתרו תוך כדי סריגה וחוט בודד שישאר חופשי. כשזה יהיה המקום הראשון שבו אנחנו נסרוג. אז נתחיל שוב עם סליפנוט ונסרוג שורה של חצי עמודים גם בשיטה הזו. אחרי שסרגתי למקום הראשון אני יכולה פשוט לעקוב אחרי הפס התחתון, החוט התחתון, ולראות איזה חוט מגיע מיד אחריו, שזה החוט הזה. אני צריכה לסרוג מעליו ומתחת לשני חוטים. רק לדאוג כל פעם שמעל המסרגה יש לי את החוט האמצעי ואת העליון. ושוב, החוט הבא הוא זה, כאן. יש לי חוט אחד מתחת ושניים למעלה שאלה יחוסו. ושוב, החוט הבא. בצורה הזו, בניגוד לצורה הקודמת שבה אנחנו סרגנו לשיטה הקודמת, אנחנו משאירים רק חוט אחד תחתון. בסיום סריגת ה... שורה של חצי העמודים האלה, אני אראה בדיוק את ההבדל. זהו. זה האחרון שלנו. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. אתם רואים שמה שקרה כאן זה שבעצם רק חוט אחד תחתון הוא בצבע לבן. לעומת המצב פה, אנחנו רואים כאן שני חוטים לבנים בכל פעם. אז זו הייתה השיטה השנייה. הדרך השלישית שבה אני סורגת על עיני השרשרת, היא דרך שמותירה אותם לא מעובדות. זה אומר שהמראה בצד הזה
הוא יהיה של עיניים בדיוק כמו שאנחנו רואים כאן. וזה אומר שאנחנו סורגים לצד השני שלהם. לחוט שנמצא בתווך. אמרנו קודם שלכל עין יש צד ימני, שמאלי, והחוט שיוצא והולך לעין הבאה. אז בעצם לאותו חוט אנחנו סורגים. זאת אומרת שאם אני מסתובבת, זה המקום שאליו אני אסרוג. ואחרי המקום הזה יהיה המקום הזה והמקום הזה. ואם אני רוצה להיות בטוחה, כשאני הופכת אני רואה שלא נגעתי ולא פגעתי בעין עצמה. אז בואו נראה איך אנחנו עושים את זה. אני שוב אצור סליפ נוט. ואנחנו נסרוג לבליטה הראשונה. אופס, החוט פה לא מחוזק. אז תכף אחרי שנסרוג את חצי העמוד הראשון, אנחנו נמשוך. זהו. אז אם סרגתי לבליטה הזו, הבליטה הבאה היא זו, אני מכניסה את המסרגה, הופכת ובודקת שאני לא פוגעת בעין, וסורגת לתוכה. ושוב, הבליטה הבאה היא זו, סורגת לתוכה, וגם הופכת ומבדלת שלא נגעתי בעין. נמשיך כך עד הסוף. ואז אנחנו נראה כל אחד מהתוצרים ונעמוד על השוני שקיים ביניהם. זו הדרך אגב שאני הכי אוהבת, האחרונה, שמותירה את העיניים מתחת לא מעובדות ומאפשרת עבודה מאוד יפה. אם אנחנו צריכים להסתובב ולסרוג אובלי, וגם אם אנחנו משאירים את זה וזה שטיח ואנחנו רוצים שהחלק התחתון ייראה כמו החלק העליון. מוצלח מכל הבחינות לטעמי. אז אנחנו יכולים לראות שבמקרה הזה, מה שנותר לנו למטה זה עיניים מושלמות. אני אגזור רגע. ובואו ניקח את שלושת החתיכות שסרגנו. אז זו השיטה הראשונה שמשאירה שני חוטים למטה, כמו שאתם יכולים לראות. זו השיטה שמשאירה חוט אחד למטה, וזו השיטה שאני הכי אוהבת שמשאירה את העיניים חשופות ולא מעובדות. אלה היו שלושת השיטות לסריגה על עיני שרשרת.